מזמין את אהרון אריאל לוי, שהוא דוקטורנט בתוכנית למדע, טכנולוגיה וחברה, ותלמיד במכון הגבוה לתורה, לשאת את הרצאת הפתיחה, בבקשה. טוב, צהריים טובים. באמת, באופן מקרי לגמרי, אני אתחיל מג'ון סטיוארט מיל, זה באמת מקרי, לא תכננו את זה. אני חושב מבקרי או לרשי שלו, כלומר, כל דבר לרשי מקרי או... בדיוק. אני זהר עם הלשוני. שלושה מושגים קצרים שעל בסיסם אני אנסה לבנות, לא אני אנסה, אני אנסה להציג את מה שג'ון רוס בנה לגבי חשיבת עתיד. אז אחד באמת זה תועלתיות, הגדרה פשוטה, הגברת ההנאה, היעדר הכאב. הדבר השני, רציונליות, שזה הגדרה של בחירה רציונלית בפשט, זה בחירה שמיטיבה עם הפרט בהתאם למה שהוא יודע, וזה בדיוק החור פה בהגדרה, כי אתה לא יודע מה יהיה בדורות הבאים, אז איך אתה יכול לבחור בצורה מדויקת. ואלטרואיזם, יש לי פעולה שבעצם לא מסבה לך תועלית ישירה ונבחן את זה קודם כל בהווה ואז ננסה להשליך את זה על העתיד. אז במקרה התוך דורי, אני אתחיל מג'ון רולס. ג'ון רולס נפטר לפני כמה שנים, אבל הוגה מאוד מאוד חשוב בתחום של אתיקה. הוגה מאוד חשוב בתחום של אתיקה בעולם. זה בעצם סוג של המשך למה שהיה בכנס העשירי של ניצוצות, שבו דיברנו אלא בעיות שיש בתיאוריה שלו, וננסה להשליך את זה לעתיד. אז באופן כללי הוא מדבר על מושג שנקרא מסך הבורות. בתור משל, יש שני אנשים שבאופן פילוסופי, לפני שהם נולדו, היו ביחד בעולם האמת, וחיו כביכול מאחורי איזשהו מסך בורות. זאת אומרת, הם לא יודעים מה יהיה איתם כשהם ייוולדו. כלומר, מי מהם יהיה עשיר, מי יהיה עני, זה דבר שאתה לא יודע לפני שאתה נולד. ולכן הם כביכול עושים ביניהם איזשהו הסכם חברתי שמסכימים, רובן אומר, אם אני אהיה עשיר ואתה תהיה עני, אני אעביר לך משאבים כדי לתמוך בך, וכן להפך, אם שמעון יהיה עשיר ורובן עני, אז נעביר משאבים, וזה בעצם ההצדקה לרשת ביטחון חברתית ולכל המבנה הסוציאלי, שאף אחד מאיתנו לא יודע לאיפה הוא יגיע לאורך החיים, ואנחנו מסכימים מראש שמי שלהצליח נעזור לו. עכשיו, הדבר הזה יש כמה בעיות. למשל סיכון מוסרי, כשאתה עוזר לשחקנים החלשים כביכול, אתה יכול בעצם לעודד חולשה, זאת אומרת, אתה יכול בעצם להפוך את העוני או את תכף נראה דוגמאות למשל של עבריינות למשתלם. למשל זו דוגמה של כריתת יערות גשם, באיזשהו שלב התחילו לתת בעצם פיצויים למדינות שהן בדרך כלל עולם שלישי שיש להם יערות גשם כדי שלא יכרתו אותן, בתור אינטרס של העולם. ואז מה שקרה, שמדינות שבכלל לא חשבו לכרות את היערות שלהם, התחילו לכרות, כי זה משתלם לכרות, כי אתה מקבל פיצויים מהעולם המערבי. אז זה עכשיו דוגמה לסיכון מוסרי. עונש גרעיני, אותו דבר, אתה משלם כדי שלא יפתחו נשק, ואז מדינות שלא חשבו על זה בכלל, עושות נשק גרעיני כדי לקבל את הפיצויים. רוחו חופשי זאת עוד בעיה, שבעיה שאתה נותן, בעיה שאתה נותן איזושהי רשת ביטחון, אתה לא יודע מי מנצל אותה ובאיזה אופן. הדוגמה הקלאסית היא של אוטובוס, שאם מישהו אחד יעלה, ככה יתפלח לאוטובוס, אוטובוס ייסע, ואין זה שום בעיה. הבעיה היא שאם כולם יעשו את זה, הדבר הרציונלי הוא כן לעשות את זה, עבור רגע מוסר, רציונלית יותר נכון יתפלח לאוטובוס, אבל אם כולם יעשו את זה, אז האוטובוס לא ייסע. ולכן אם אתה עושה רשת שבה כולם משתמשים באופן רחב מדי, אז החברה לא יכולה להמשיך לשאת את זה. עוד דבר, זה מה שנקרא מיון שלילי, אני אתן את הדוגמה הזאת של ביטוח. דיברנו על כל המודל ומודל של ביטוח, אז כמובן שהפרמיה של אדם כזה תהיה שונה באופן אמיתי מהפרמיה של הזוג הזה. כי מי שלוקח עצמו סיכונים, מן הסתם צריך לשלם יותר לביטוח. הבעיה היא שאתה לא יודע את זה. זאת אומרת, בתור מי שאוסף את המשאבים הציבוריים ומחלק אותם בתור רשת ביטחון, אתה לא באמת יודע מי מסוכן ומי לא, ומי לוקח סיכונים מיותרים ומי לא, ולכן יש מזה גם כן עוד בעיה. והדבר האחרון הוא שברגע שאתה אוסף משאבים מהציבור שיכול לשלם, מי שעובר את סף המס, כדי להעביר את זה לחלקים אחרים מהציבור, אתה בעצם יוצר תמריץ שלילי לעבודה. וככל שהמס יותר גבוה, בעצם האינטרס של האנשים הוא להראות פחות. כל זה נסגרת התיאוריה הרציונלית. ולסיכום, ביניהם של הסיפור הזה, מסקנה שזה מביא אותה בסופו של דבר, שקודם כל אין פתרון מתמטי לסוגיה, זאת אומרת אי אפשר למצוא פה את התשובה הנכונה או לא נכונה, ואם כן רוצים ליישם איזשהו סוג של אלטרואיזם כזה, בחברה בזמן הווה, צריך איזשהו סוג של מנגנון שיעשה את זה.
מנגנון של סוג של מנגנון כפייה, אבל כמו שאנחנו בחרנו שהוא יהיה, אבל זה בדרך כלל לא קורה רק מרצונם הטוב של האנשים. עכשיו, המקרה הבין-דורי, אז דור אחד שזה שמעון לצורך העניין כבר יודע מה קרה איתו, והבעיה שהדור הבא הוא לא יודע מה יהיה איתו, ובעצם באים אומרים לו, אוקיי, יש איזשהו צורך, כמו שאמר פרופסור רייך, לחשוב גם על הדורות הבאים. להשאיר להם משאבים, להשקיע בהווה כדי שיהיה משהו לעתיד, לשמור משאבים, נניח אם זה הגז, אז להשאיר חלק מהגז למי שיחיה פה עוד 50 שנה. זה מצד אחד קריאה מוסרית, יש לזה את הצד השני שאנחנו צריכים להתמודד איתו, שקודם כל אין את האופציה השנייה, זה לא ביטוח סימטרי. כאילו הדור הבא לעולם לא יוכל להחזיר לי משאבים או לבטח אותי אם לי יקרה משהו. והדבר השני הוא שאני לא באמת יכול לדעת מה יהיה איתם. זאת אומרת, יכול מאוד להיות שמצבם יהיה יותר גרוע משלנו. אם החוב האוזון גדל, אז באמת יכול להיות שאנחנו גורמים אותו במו ידינו. זה שזה נראה אוטומטית, אז זה לא מתעכב. הבעיה השנייה היא, דלג לזה, שיכול להיות שמצבם יהיה יותר טוב משלנו. ובמסגרת השאלה הזאת יש דוגמה מפורסמת שמביאים של משבר זבל הסוסים בלונדון, בבריסל, ערים גדולות בעולם, בסוף המאה ה-19, שהייתה איזושהי תחזית שבעצם אם נמשיך בקצב הזה של הכלכלה, וכל הכלכלה עבדה אז לפחות היבשתית, הכיכרות מסוסים, ובתוך הערים, אז לונדון תחוסה בצורה של סוסים עד החלונות, וזה יהיה קטסטרופה, ולקחו את זה אז ברצינות. וכנסו גם ועידה שהייתה אמורה לטפל בזה ולא מצאו פתרון. ומה שבסוף פתר את זה, זה הנרי פורד עם הרכב שלו. עכשיו, כמובן שזה לא באמת פתרון, כי זה יצר בעיות אחרות. אבל הנקודה שמי שטוען את זה, כמו למשל ביון לומבורג, שהוא חוקר דני, זה שבעצם הדור הבא ממילא יחיה יותר טוב מאיתנו, ולכן למה שישמור להם משאבים? אפילו אם נפגע בהם, הם עדיין יחיו יותר טוב מאיתנו, כי יהיה פער גדול. למותו יש גישות שמדברות על פסימיזם טכנולוגי, זאת אומרת שהמצב הולך ומדרדר באופן מובנה, שאנחנו הולכים ומשתעבדים לאיזושהי מערכת שאנחנו אומנם יוצרים אותה, אבל יוצרת לנו בעיות מבניות שאנחנו לא יכולים להתמודד איתן, וככל שהיא תתקדם, הן רק יהיו יותר קשות, ולכן יש לנו הרבה מה לחשוב היום לגבי איך נעשה את זה בעתיד. יש דבר, נקודה אחת שאיתה אני אסיים, יש מחקר שלם שנדבר על אלטרואיזם בין דורי ברמה הגנטית, זאת אומרת, למה פרטים בהווה, הוא מדבר על זה אצל בעלי חיים, אבל למה פרטים בהווה בעצם משקיעים משאבים בשביל הדור הבא, מה זה נותן להם מבחינת המין שלהם וכו'. ואחד המקורות שהוא מביא, שאולי אפשר להשליך אותה גם למקרה האנושי, זה כשחושבים לטווח הארוך, אז זה מפחית מתחים גם בהווה. ויש דוגמאות יפות לזה, הפרוטוקולים שמדברים על נציבות הדורות הבאים באמת, שרואים חברי כנסת מכיוונים שונים לחלוטין, אבל כשמדברים על 100 שנה קדימה, הרבה יותר קל לשתף פעולה ולהתעלם מהמחלוקות. אז זה לא מה שבאמת הם ייצרו משהו בהכרח עוד 100 שנה, אבל זה מאפשר בהווה כן טיפה להפחית מתחים. זהו, לסיכום, אלטרואיזם דורי הוא גם כן, הוא לא הכרעה מתמטית, אין לו פתרון רציונלי, ולכן נדרש פה איזושהי הכרעה ערכית. ההכרעה הערכית הזאת היא באה במידה מחליטים שכן, נדרש איזשהו מנגנון שיישם את זה, במידה שלא, אז אפשר גם להשאיר בלי. ואני אגיד רק נקודה אחת, ברגע שמדברים על המקרה הפוליטי, בהנחה שרוצים ליישם דבר כזה, הביא מושג אחד ששלמה שם גם משתמש בו, יותר נכון, אני גם משתמש במושג של שלמה, שהוא מביא בספר, מושג שנקרא blind spots, שבעצם הנקודה כזאת, מאחר הקדנציה הפוליטית בישראל ובעולם בכלל, בעולם הדמוקרטי, היא לכל יותר 4 או 5 שנים, אז באופן מובנה, מי שנבחר לפוליטיקה, זה לא קשור לי אם הוא אדם רע או טוב או רציונלי או לא, באופן מובנה הוא צריך להציג הישגים למי שיבחר בעוד 5 שנים. אם הוא יציג הישגים שיהיו טובים עוד 100 שנה, זה לא יעזור לו להיבחר, ולכן יש כאן איזשהו כשל מובנה בדמוקרטיה שמונע ממנה בעצם לחשוב על הטווח הארוך. ועכשיו השאלה היא, אז איך כן מטמיעים דבר כזה? חשיבה לטווח ארוך, בהנחה שהכשל הזה קיים. עם זה אני אסכם, ונעביר את הבמה לשלמה.